לכם. טוב, אז איך עבר עליכם ה... כן. עיקר, the peace was restored, אנחנו יכולים לחזור וללמוד. פחות זה. אוקיי. טוב, מי עשה מה שביקשתי? ניסיתי ונכשלתי. עשית ומה? נכשלתי, לא הצלחתי. נכשלת. אני פיתחתי משמעות, הם עשו ממש למות האלה של אייל, אבל זה לא הייתה לי שמה שמה. המפה הזאת לא תיאורטית. מה? למה כתבת מפה תיאורטית? סליחה, אמיתית לחלוטין. זה כתוב בכתובים, למה שזה לא יהיה נכון. אוקיי, אז איפה הרדיוס? לכמה הגעת? מעל הסרטוט שני רדיוסים אפשריים. מוסגרים כזה. איפה? אוקיי. נכון, די קרוב. אוקיי, יש עוד מישהו עם פתרון? חכה פה. אני יכול להראות לך מה עשיתי. יש פה את הפיתוחים אני השתמשתי בקואורדינטות ספריות. אז מה הגרביטציה על פני מידלר? מה כוח הגבילה? השתמשתי בקואורדינטות ספריות. הגעתי למשוואה הזאת בסוף, שאת כל הביטויים האלה הצלחתי לכתוב כתות בעם, רצתי את זה בדסמוס, וזה לא יצא טוב. זה לא קשור, זה קשקוש. מה? אתם סתם עושים את זה מסובך, אוקיי? סתם מסתבכים, גם אתה, כאילו, אתם לוקחים את זה, מה זה... טוב, האמת היא, טוב, אתם... אתם עוד לא יודעים כלים מתמטיים יותר חזקים לעבוד במרחבים עקומים. וחבל, אתם רואים, זה בדיוק הסיבה למה צריך ללמוד לעבוד במרחבים עקומים. בגלל הזוועה הזאת. כן. אוקיי? אין שום סיבה לעבוד ככה. שום סיבה. או לצורך העניין זה, זה. למה זה צריך להיות מורכב לחשב מרחקים על פני כדור? תחשבו, כאילו, כל הסיבה שזה מורכב לחשב מרחקים על פני כדור, זה רק כי אתם כל הזמן מכריחים את זה להיות אוקלידי. אתם כל הזמן עובדים קרטזי. עובדים קרטזי. אבל סטרי, כאילו עבדנו עם הקואורדינטות של הזוויות בסוף. נו. עם זוויות עבדתי. זה עדיין יוצא לא כזה פשוט. טוב, בכל מקרה, מה הגרביטציה? מה כוח הכבידה שם? מה כוח הכבידה שם? אז אנחנו מקבלים, מה רדיוס הכדור? אזור ה-700, 700 מייל נגיד. אני אקח עליה יותר גדול. אזור ה-700 מייל? שזה בערך, כמה זה יוצא בקילומטרים? בערך 1,000 קילומטר? זה בערך 1,000 קילומטר. אוקיי. מה רדיוס כדור הארץ? 6,000 קילומטר, נכון. אז אנחנו מדברים על משהו שהוא פי? פי 6 יותר קטן. מה זה אומר על הגרביטציה? יותר חזק? המסה של ה... מה אנחנו יכולים להניח על המסה? מה זה כדור הארץ? ממה עשוי כדור הארץ? ממה עשוי כדור... כדור הארץ זה... כדור הארץ עשוי מברזל. כדור הארץ בגדול זה כדור ברזל מותח, שיש עליו איזו שכבה קטנה של אדמה מבחוץ, אבל זה כדור ברזל מותח בקוטר של ברדיוס של 6,000 קילומטר. אוקיי, כדור הארץ בגדול עשוי מברזל, בעיקר ברזל. זה הגיוני. בכל זאת אחד החומרים היותר נפוצים ביקום שלנו, בטח באזור שלנו. אוקיי, מידל ארת.
עשויה מברזל, יכולים להניח שיש שם כנראה יותר זהב ממה שיש אצלנו, כנראה שהם מתכות יותר כבדות. אבל גם אם אנחנו נלך על, על זהב לעומת ברזל, פי כמה זהב יותר כבד מברזל? אנשים, לא, בלי לזה. מה המשקל הסגולי של זהב? מה המשקל הסגולי של ברזל? לא רחוק. ברזל זה בערך 8 טון למטר מעוקב. זהב יהיה 20 טון למטר מעוקב. אז זה בערך פי 2. נכון? פי 2.5. זה לא משנה. המטרה היא לקבל זה. מה הבעיה שאם אנחנו אומרים שגם אם המסה, אפילו אם הצפיפות הייתה אותה צפיפות, אנחנו לוקחים עכשיו כדור שהוא קטן פי 6, אז מה הגרביטציה על פניו? קטנה פי 6? למה? למה זה יחס ישר? הנפח יורד, נכון, הנפח יורד בשש בשלישית. בסך הכל הגרביטציה תקטן פי 6. למה? נכון. זה פי 6. נקבל בערך את הגרביטציה שיש על פני הירח. פחות או יותר. אוקיי, טוב. טוב. עכשיו נוכל להמשיך. מקווה שאתם זוכרים את כל מה שלימדתי פעם קודמת, כי אנחנו הולכים להשתמש בזה. ואין לי את האייפד, אז אני לא יכול לחזור אחור ולהראות לכם. אבל יש לכם את הכל מסוכם. אוקיי. אז התחלנו לדבר על גיאומטריה דיפרנציאלית. נתתי לכם גם שאלות בגיאומטריה דיפרנציאלית. מישהו עשה? אוקיי. איך קוראים לך עוד פעם? רשמתי אותך פעם קודמת. אוקיי. ואתה, איך קוראים לך? ידידיה. מה? ידידיה. ידידיה. אפשר לפתח את כל הנגזרות, ושאלת גם מה זה שווה. זה נכון. וזה נכון. אוקיי. היה פשוט למצוא את הטרנספורמציה. זה נכון. זה נכון. איפה לוין שביטה? מה זה לוין שביטה? אני פספסתי את זה. חבל מאוד. אוקיי. טוב. אז התחלנו מקורדינטות XI, ואנחנו מעבירים אותם לקורדינטות XI tag. נכון? זוכרים את זה? ודיברנו על כלל הנגזרת, שמרחקים שונים, DXI שווה פשוט לדו XI. עוד איתם שתף מסך? כן, לא רואים. כן. דו XI, דו XI tag, DXI tag, וכולי, וגם הנגזרות שוות פשוט לדו XI, דו XI tag, דו לדו XI. אוקיי, הנה המעבר מ-DXI, נראות, פעם אחת עשיתי את זה, פעם אחת את זה, אז... זה לא טוב, בואו נעשה את זה ככה. אוקיי, ואז קראנו גמא לדו XI, דו XI tag, ששמנו I למעלה ו-I tag למטה, וכמובן שהטגים הפוכים. אוקיי, ואז הגדרנו את זה, מצאנו בהמשך את מטריצת המטריקה, ראינו שאנחנו משתמשים הרבה פעמים בגמא גמא, וקראנו לזה G
i-tag, j-tag, הגדרנו גם מה זה אינדקסים למטה, מה זה אינדקסים למעלה. אתה יכול להזכיר את זה באמת, את הקטע עם האינדקסים למעלה ולמטה? בבקשה. אינדקסים למעלה מתנהגים ככה, אינדקסים למטה מתנהגים ככה. הכל שאלה של איך אני מבצע טרנספורמציה, אם אני צריך להשתמש במטריצת גמא או במטריצה ההופכית. אז דיברנו על זה, דיברנו על וקטורים, וקטורים שהם עם אינדקס למעלה, ראינו, כי הטרנספורמציה שלהם היא I tag I VI, כלומר הטרנספורמציה שלהם זה טרנספורמציה של וקטורים, ואז הגדרנו גם את וקטורי הבסיס, וראינו שוקטורי הבסיס האינדקס שלהם הוא למטה, וקטורי בסיס האינדקס שלהם הוא למטה, כי הם מבצעים טרנספורמציה כמו כמו one form, זה וקטור וזה one form. אוקיי, זה וקטור קווריאנטי, וזה one form, דיברנו על זה, אז דיברנו על הוקטור, ואז דיברנו על contraction, שכאשר יש לי אינדקס למעלה ואינדקס למטה, אז תמיד אני אקבל משהו שהוא אינווריאנטי, כי אז כל הגמות מתקזזות אחת עם השנייה, כי יש לי גמה כפול הגמה ההופכית, אז דיברנו גם על זה. ואז דיברנו על בסיס קורדינטות, איך אני מוצא את הבסיס שלי, אוקיי? ואת הבסיס שלי אני מוצא על ידי באמת זה ש-EI.EJ צריך להיות שווה ל-GIJ, ואז מצאנו איך אני מקבל את הבסיס, את הבסיס שמגיע מתוך הטרנספורמציה. להזכיר לכם עוד פעם, מה שאני עושה, אני בוחר טרנספורמציה, זה הדבר שאני מבצע. הטרנספורמציה, שהיא לשני הכיוונים, יש טרנספורמציה ויש עוד טרנספורמציה הופכית, כן? זה הדבר שאני בוחר, ואז ממנו נגזר הכל, ממנו נגזר הבסיס שלי, ממנו נגזר הטרנספורמציות, איך אני עושה את מטריצת המטריקה, את GIJ, את הגמא, כל הדברים האלה נגזרים מתוך, מתוך הטרנספורמציה. ודיברנו אז על מכפלה, דיברנו על מכפלה סקלרית, זה היה פשוט שווה ל-GIJ, VI, UJ, ואז הגדרנו ש-GIJ, VI, בעצם אני יכול לכתוב את זה כ-one form, בעצם שיש לו אינדקס למטה, ואז אני יכול לכתוב את זה ככה, פשוט יותר נוח. אוקיי, דיברנו על כל הדברים האלה, דיברנו על מכפלה וקטורית, ובשביל המכפלה הוויקטורית דיברנו על הלוויץ'יוויטה, ואז ראינו איך אני מקבל את הלוויץ'יוויטה בכל טרנספורמציה. וזהו. נכון? פה עצרנו. אוקיי. כולכם זוכרים את הכל? יופי. אני רוצה שלשיעור הבא תבחרו טרנספורמציה שמבוססת על על פונקציות טריגונומטריות או הייפר טריגונומטריות, ותחשבו את ה-GIJ ואת הוקטורי הבסיס. לא בדקתי, אני אבדוק. אוקיי. אולי שמישהו ידליק את האור פה, זה יהיה נחמד. מרגיש לי חשוך.
יותר טוב. טוב, אז שאלות על החומר עד כאן. עד כאן בעצם לא עשינו יותר מדי, הגדרנו כמה דברים, ראינו איך נראית, איך נראה וקטור, איך נראה מכפלה סקלרית, מכפלה וקטורית, אנחנו מתחילים להבין את הדברים האלה, איך עובדים עם מרחבים עקומים. אוקיי, מה חסר לנו בשביל משוואות מקסוול? עוד לפני קרן, קרן זה האחרון. נגזרות, אנחנו צריכים לגזור דברים. עוד לא דיברנו על איך גוזרים, אוקיי? אז אם יש לי שדה סקלרי, נגזרות. אחרי הנגזרות כמעט בעצם נגמור את הכל. אז אם אני רוצה לגזור שדה סקלרי, יש לי שדה סקלרי פסאי, ואני רוצה לגזור אותו xi. אוקיי, אז אני בעצם רוצה לעשות דו לדו xi של פסאי, נכון? זה מה שאני רוצה לעשות. פסאי הוא שדה סקלרי כלשהו. אוקיי, אז כדי לא לבלבל, וכדי שיהיה נוח לעבוד, פשוט ההגדרה של זה, זה פסיק i. כדי שיהיה... כן, אז משתמשים בפסיק i, כלומר פסיק אומר נגזרת חלקית. אם עושים פסיק משהו, זה אומר אני גוזר בצורה נגזרת חלקית לפי i. עכשיו שימו לב שה-i הוא למטה. למה i הוא למטה? כי אנחנו יודעים שנגזרת מתנהגת כמו one form. אז בגלל זה האינדקס למטה. בסדר? מה זה אומר שהאינדקס למטה? זה אומר שאנחנו רגילים לזה שכשאני גוזר לפי xi, מה אני מקבל? כשאני גוזר שדה סקלרי, מה אני אמור לקבל? גם שדה סקלרי. לא, לא, לא. כשאני גוזר שדה סקלרי, מה אני מקבל? גזירה של שדה סקלרי? גרדיאנט. אני אמור לקבל גרדיאנט, אני אמור לקבל וקטור. לא קיבלתי פה וקטור, קיבלתי פה one form. one form זה לא וקטור. כלומר, גזירה של שדה סקלרי נותנת וקטור רק בקורדינטות קרטזיות, כי בקורדינטות קרטזיות אין הבדל בין one form לוקטור, הם בדיוק אותו דבר. אבל בכל קורדינטות אחרות יש הבדל. אז גזירה של שדה סקלרי, כשאני בקורדינטות אחרות, זה לא הגרדיאנט. בשביל שזה יהיה גרדיאנט, אני צריך להכפיל את זה ב-GIJ ולהעלות את האינדקס למעלה. לימדתי אתכם איך אני מוריד אינדקסים. לא לימדתי אתכם איך אני מעלה אינדקסים. אבל זה בדיוק אותו הדבר. כמו שאני יכול לעשות פה שהורדתי את האינדקס של הוקטור למטה, אני יכול לקחת משהו, אני יכול לקחת את VJ, ופשוט להעלות את האינדקס למעלה, הוא הרי שווה ל-GIJ VI, אז אני פשוט אכפיל את שני הצדדים ב-GIJ עם האינדקסים למעלה, אז נגיד אני אקרא לזה GLJ, ואז אני צריך להכפיל גם בצד הזה פה ב-GLJ, אוקיי? ואז הדבר הזה פשוט מצטמצם, כי זה מטריצות הופכיות אחת של השני, נכון? עם אינדקסים למעלה ואינדקסים למטה זה מטריצות הופכיות, אז זה מתבטל, ונשאר לי רק VI, אז VL זה צריך להיות, VL, אז כי ה-I וה-I פה עושה קונג'קשן, נשאר לי רק ה-L, כן. אז VL, אז נשאר לי GLJ שווה ל-VL, כלומר, לקחתי, כמו שאני יכול לקחת אינדקס למעלה, ולהכפיל אותו ב-GIJ וככה להוריד את האינדקס למטה, אני יכול לקחת אינדקס למטה, להכפיל אותו ב-GLJ ולהעלות את האינדקס למעלה. אוקיי? פשוט אני מכפיל במטריצה ההפוכה של G. מטריצה הרגילה של G, מטריצה המטריקה מורידה לי אינדקסים למטה, על פי הגדרה, כי ככה הגדרנו את זה, ואז בגלל שזאת ההגדרה, אני יכול להכפיל במטריצה ההופכית כדי להעלות אותם חזרה למעלה. סבבה?
הרגשה שאתם לא זוכרים שום דבר ממה שקרה בשיעור הקודם. במיוחד החלק של הלמטה ולמטה. חבל מאוד, כי עכשיו אנחנו מבססים את הכל על זה. אוקיי. אז... אבל למה ש... אסור לי לעשות את זה, אני לא יכול סתם להכפיל בוקטורי היחידה. א', זה לא יסתדר הגיוני, כי זה אינדקסים למטה, אתה עכשיו רוצה להכפיל בעוד משהו עם אינדקס למטה, זה לא עושה לך קונטרקשן. אתה לא תקבל משהו שהוא אינווריאנטי, אתה חייב לקבל משהו שהוא אינווריאנטי אם אתה רוצה לקבל וקטור. וקטור הוא אינווריאנטי, אז זה חייב להיות משהו עם אינדקס למעלה כפול משהו עם אינדקס למטה, אחרת זה לא אינווריאנטי. אבל אוקיי, אז הדבר הזה היא one form של וקטור הגרדיאנט. אז אם, אבל אנחנו עושים משהו די דומה למה שאמרת, כלומר, הדבר הזה, אם אני עושה גרדיאנט, אם אני עושה נגזרת של פסאי, נבלה פסאי, אינדקס למטה שווה בעצם אמרנו לפסאי פסיק איי, נכון? אם אני רוצה לקבל את האינדקס למעלה, אני רוצה לקבל וקטור בסוף, אז מה אני עושה? אני אכפיל ב-GIJ. אז בעצם ההגדרה של הדבר הזה עם אינדקס למעלה, שזה בעצם וקטור הגרדיאנט שלי, פשוט שווה ל-GIJ פסאי פסיק J. זהו. העליתי את האינדקס למעלה. הדבר הזה נותן לי בעצם פסאי פסיק J. סליחה. אם אני רוצה עכשיו לדעת למה הוקטור שווה, אז זה בדיוק מה שאמרת, הוקטור פסאי שווה בעצם ל-GIJ, כי אני צריך לקבל וקטור, ולהכפיל אותו, כל אחד מהערכים האלה, להכפיל אותו בווקטורי הבסיס I. הדבר הזה נותן לי משהו, הדבר הזה נותן לי קונטרקשן, הדבר הזה נותן לי משהו שהוא אינווריאנטי, תחת טרנספורמציות, הוא נותן לי באמת את וקטור הגרדיאנט. זה וקטור הגרדיאנט. שאם אני מבצע טרנספורמציה, הוא נשאר אותו דבר. אם יש לי גודל מסוים, אוקיי, המרחק הזה, זה לא משנה אם אני מודד אותו בסנטימטרים או באינצ'ים, הוא צריך לתת לי את אותו אורך. אז גם אם אני משנה את הקורדינטות, זה צריך להיות אותו הדבר. יכול להיות שהמספר יהיה שונה, בסנטימטרים זה יצא לי 20 ובאינצ'ים זה יצא לי 12, אבל זה יהיה 20 כפול סנטימטר או 12 כפול אינץ', אז זה נותן את אותו אורך בעצם, אוקיי? אבל הגודל עצמו צריך להיות זהה. בגלל זה הוקטור יכול להיות שהמספר של הוקטור הוא שונה, האמת היא זה המספר. הקומפוננטות של הוקטור הן שונות, אבל כשאני לוקח את הקומפוננטות ומכפיל אותן בווקטורי הבסיס, אז אני צריך לקבל בדיוק את אותו גודל, בדיוק את אותו אורך, בדיוק את אותו יצור. היצור הזה הוא אינווריאנטי. אתם יכולים להראות שהדבר הזה, תראו גם כן, הנה יש לי פה שאלה, הראה שהדבר הזה הוא אינווריאנטי תחת, על ידי חוקי הטרנספורמציה. עכשיו, אם לא היינו משתמשים בבסיס האור, בבסיס הקורדינטות, אלא היינו מנסים לקחת בסיס אורתו נורמלי, כי נוח לנו, היינו לוקחים R קובע ותטא קובע ופי קובע לפי איך שאנחנו רגילים לקחת ככה שהם אורתו נורמליים, אז זה לא היה עובד, הדבר הזה לא היה עובד, הדבר הזה לא היה עובד. ובמערכת שהיא לא בסיס הקורדינטות, אז איברי ה-one form הם כבר לא הגרדיאנט.
אז בגלל זה חשוב שוקטורי הבסיס יחושבו מתוך הטרנספורמציה, ולא רק מתוך מה שנראה לנו שנכון. אוקיי. אז תראו את זה גם כן לשיעור הבא. תראו שהדבר הזה אינווריאנטי. כלומר ש-G, I, J, Psi, פסיק J, E, I, שווה ל-G, I, tag, J, tag, Psi, פסיק J, tag, E, I, tag. אוקיי? זה בעצם. טוב, אז גזרנו שדה סקלרי. כולם מרוצים? פסיק זה גזירה של שדה סקלרי, נכון? מה לגבי, מה הדבר הבא? מה צריך לגזור? שדה וקטורי, נכון. אז בואו ניקח שדה וקטורי. ונגזור אותו. נגיד יש לי וקטור V, ואני רוצה לגזור אותו. למה בעצם V שווה? הוא שווה ל... יש לי פה בעצם, כשאני כותב V עם חץ, אני בעצם אומר, יש לי את הקומפוננטות כפול וקטורי הבסיס. וכשאני בא לגזור, אני צריך לגזור את שניהם. בדרך כלל, כשאנחנו גוזרים וקטורים במערכת צירים קרטזית, וקטורי הבסיס לא משתנים. אז בגלל זה אנחנו מתעלמים מזה. X כובע, Y כובע ו-Z כובע נראים אותו הדבר בכל המערכת. מה שלא נכון לגבי R כובע, תטא כובע ו-Phi כובע. בגלל זה אפילו כשאנחנו גוזרים משהו במערכת צירים פולרית, אנחנו כבר לא יכולים לעשות את זה, ואנחנו צריכים לעבוד עם כל מיני משוואות מסובכות, אבל בואו נלמד איך עושים את זה בצורה נכונה, ככה שלא משנה איזה מערכת צירים יש לכם, אתם תמיד יכולים לגזור. כל העניין זה לגזור גם את הקומפוננטות וגם את וקטורי הבסיס. ואם אתם גוזרים את הכל, אז גזרתם. כלומר, כשאני רוצה לגזור את V וקטור, אני בעצם גוזר את הקומפוננטות, ועוד הנגזרת של וקטורי הבסיס. כשאני גוזר את וקטורי הבסיס, זה הגזירה הזאת, אני הולך להשתמש בזה הרבה, ובגלל זה אני אגדיר סימן שיהיה לי קל ונוח. קוראים לזה סימן קריסטופל. קריסטופל זה עם קוף. מה? לא, עוד לא. תראו, בגלל שזה וקטור, אני גוזר פה וקטור, אני גוזר פה וקטור בסיס, הוא גם, הוא וקטור, אז יש לו שלושה אינדקסים, אז בגלל זה יש לי פה סך הכל 9, כי יש לי, אני גוזר 3 וקטורי בסיס, כל אחד לפי 3, כן, כיוונים, X1, X2, X3, אז סך הכל זה יוצא לי 9, כי יש לי את E1, E2, E3, ואני יכול לגזור אותם לפי X1, X2, X3, ולכל אחד יש 3, אז סך הכל מקבלים 3 פרמטרים. ומה זה הכי? זה הגזירה, בואי נגיד שאני גוזר, בואי נסתכל על זה ככה, נגיד שאני גוזר את
הוקטור הבסיס הראשון, את E1 לפי X1. כשאני גוזר את זה, אני מקבל וקטור. אוקיי? אז בגלל זה אני, זה, אז אני צריך לפרוס אותו לפי 1, 2, 3. אוקיי? אז בגלל זה זה נראה ככה. אוקיי. וזה כי השינוי של וקטור הוא וקטור בעצמו. אז סך הכל יש לי פה 27 פרמטר, 27 איברים. כלומר, גם ה-KJI הוא האיבר ה-K של הנגזרת של EJ לפי XI. למשל, בואו נעשה דוגמה, כדי שנבין את זה. למשל, ניקח את ER, שהוא שווה לסינוס תטא קוסינוס פי X כובע, ועוד סינוס תטא סינוס פי Y כובע, ועוד קוסינוס תטא Z כובע. מסכימים? אז אם אני גוזר את זה לפי תטא, אז דו ER לדו תטא שווה בעצם לקוסינוס תטא קוסינוס פי X כובע, ועוד קוסינוס תטא סינוס פי Y כובע, ועוד, סליחה, פחות, סינוס תטא, זה את גובה. אוקיי, גזרתי את הכל לפי תטא. מסכימים? אז מה זה? יש לי פה, עוד פעם, יש לי פה שלושה וקטורי בסיס. כלומר, מה שקיבלתי בסופו של דבר, אם אני רוצה אבל לכתוב את זה לפי R כובע, תטא כובע ופי כובע, אני לא רוצה לכתוב את זה לפי X כובע, Y כובע וZ כובע, אז זה בעצם שווה, ל-E תטא חלקי R. זה בדיוק שווה ל-E תטא חלקי R. כלומר, זה שווה ל-0 פסיק 1 חלקי R פסיק 0. ואם אני אגזור את ER לפי דו R, מה אני אקבל? דו ER לדו R, זה ER, קבל 0. אוקיי, אז זה שווה ל-0, 0, 0. אוקיי, אז תמצאו את שאר האיברים של הקריסטופל סימבול של המעבר מ... גם את זה אתם צריכים לעשות לשיעור הבא. למצוא את שאר האיברים של קריסטופל סימבול. תראה, לקחתי את ER, וגזרתי אותו לפי תטא, נכון? מה קיבלתי? שלושה איברים, קיבלתי וקטור. אז זה K1, זה K2, זה K3. האמת היא שזה K1 טאג, K2 טאג ו-K3 טאג, אנחנו רוצים לעבוד במערכת צירים פולארית, ואז זה K1, זה K2, זה K3. אוקיי, אז זה שלושה איברים. לא יודע, אני צריך לבדוק, לדעתי לא. אוקיי. אז יש לנו את הקריסטופל סימבול. ונשאלת השאלה, למה לא קראתי לזה קריסטופל, כמו שלוי צ'יביטה, טנזור לוי צ'יביטה, למה אני לא קורא לזה טנזור קריסטופל, אלא אני קורא לזה סימן קריסטופל. בואו נראה. בואו נראה למה אני קורא לזה ככה. נגיד אני רוצה לבצע טרנספורמציה לקריסטופל סימבול, אוקיי? כי זה בסופו של דבר מה שמעניין אותי. הנגזרת, איך הנגזרת מבצעת טרנספורמציה. אז נגיד אני עכשיו רוצה לקחת את השדה הוויקטורי ואני ארצה לעשות אותו טרנספורמציה, אני צריך לעשות טרנספורמציה גם לקריסטופל סימבול. אז בואו נראה איך הקריסטופל סימבול מבצע טרנספורמציה. אז אני מגדיר את הדבר הבא. זה נותן לי את הקריסטופל סימבול במערכת הקואורדינטות החדשות.
ויש לי את הקריסטופל סימבול במערכת הקורדינטות הישנות, שזה בלי הטאגים. סבבה? עד כאן לא עשיתי כלום? אני בעצם יכול לכתוב את זה כאילו דו אי ג'י טאג לדו איקס איי טאג, העיוור ה-K שווה לקריסטופל K טאג, J טאג, I טאג, E K טאג. זה בלי, רק העיוור ה-K. העיוור ה-K נראה ככה, אוקיי? והעיוור ה-K של בלי טאג, שווה פשוט לקריסטופל סימבול K, J, I. בסדר. מה אנחנו יודעים בינתיים? אנחנו יודעים ש-E, I, טאג, מבצע טרנספורמציה לפי גמא I, I, טאג, E, I. ואנחנו יודעים שנגזרת מבצעת טרנספורמציה בצורה הזאת. אותו דבר, גם שם הנגזרת. ואנחנו יודעים שווקטור מבצע טרנספורמציה בצורה הזאת. אוקיי, אז בואו נשתמש בכל מה שאנחנו יודעים בשביל לבצע טרנספורמציה לקריסטופל סימבול. לא כתבתי שום דבר שלא דיברנו עליו כבר. אוקיי. אז אני לוקח את הקריסטופל סימבול, K טאג, J טאג, I טאג, ונתחיל לעשות לו טרנספורמציה לכל אחד מהטאגים, נעביר אותו למערכת הצירים שלנו, החדשה. או הישנה, תלוי איך קוראים את זה. אוקיי, אז זה בעצם שווה, אמרנו ל-DEJ טאג, DXI טאג, ואנחנו מדברים על העיוור ה-K טאג, כלומר זה וקטור. אוקיי. בואו נתחיל בלהעביר את הוקטורי הבסיס. אני פשוט אציב את זה. אוקיי, אז אני אציב את זה בפנים. אז זה שווה לדו, גמא I, I טאג, E, I, דו X, I טאג. סליחה, J. J, J, J. אוקיי. וזה העיוור ה-K טאג. אוקיי, יופי. אז את ה-J העברתי. עכשיו בואו נעביר את הנגזרת. את הנגזרת אני אעביר בעזרת זה. אז אוקיי, אני פשוט אשים את זה פה, אני אציב את זה. אז זה שווה לגמא, עכשיו זה I, אז זה בסדר, I, I טאג, של הנגזרת, עכשיו אני גוזר, גמא J, J טאג, E, J, דו X, I. יופי! איתג. K-tag. אוקיי, מה נשאר לי דבר אחרון לעשות טרנספורמציה? K-tag. נכון, K-tag. אז זה פשוט שווה לגמא K-tag K כפול גמא I I tag דו גמא J J tag E J דו X I K. סבבה? יש פה בעיה, ועכשיו אתם תראו מה הבעיה. אנחנו צריכים לפתוח עכשיו. אני גוזר פה משהו כפול משהו. אז אני משתמש בכלל שרשרת. אז זה בעצם שווה לגמא K טאג K כפול גמא I I טאג E J דו גמא J J טאג
דו איקס איי, ועוד גמא איי איי טאג, גמא ג'יי ג'יי טאג, דו אי ג'יי לדו איקס איי. קיי. כלומר, זה שווה לגמא קיי טאג קיי, גמא איי איי טאג, גמא ג'יי ג'יי טאג, כפול הנגזרת של אי איקס, זה ג'יי איי האיבר קיי, ועוד גמא קיי טאג קיי, גמא איי איי טאג, אי ג'יי קיי, דו גמא ג'יי ג'יי טאג, דו איקס איי. כל מקום שיש אי זה ג'יי. עכשיו, זה בדיוק הקריסטופל סימבול הזה. אז אני יכול להציב את זה. אני יכול לכתוב פה שזה שווה לגמא קיי טאג קיי, כלומר, הקריסטופל סימבול קיי טאג, איי טאג, ג'יי טאג, איי טאג, שווה לקיי טאג קיי, גמא איי איי טאג, גמא ג'יי ג'יי טאג, כפול הקריסטופל סימבול קיי ג'יי איי. ואם פה הייתה נגמרת המשוואה, זה היה טנזור כאילו? כן, אז זה היה טנזור. אם פה הייתה נגמרת המשוואה, זה היה טנזור, כי זה היה מתנהג כמו טנזור. אינדקסים למעלה מבצעים טרנספורמציה ככה, אינדקסים למטה מבצעים טרנספורמציה ככה, הכל בסדר. אבל יש לנו פה עוד איבר. יש לנו פה את האיבר הזה. והאיבר הזה גורם לכך שקריסטופל סימבול לא מתנהג כמו טנזור, ולכן הוא לא טנזור. שווה בעצם לדלת ג'י-קיי? זאת אומרת, הוא אחד להקים ג'י שווה קיי? לא. לא. למה זה לא פרוב של וקטור היחידה לפי וקטור היחידה? אמור להיות אחד, אם אתה מפרק טוב, אתה מפרק טוב. כן, אתה צודק. זה בדיוק, נכון, נכון, נכון. זה דלתה ג'י-קיי. אתה צודק. זה דלתא ג'יי קיי. נכון, אם יש באחד מהם טאג, אז זה כבר לא נכון, אבל אם שניהם עם טאג או שניהם בלי טאג, אז אתה מקבל בעצם, כן, דלתא. אז אם אתה כבר באת לזה, אז בוא תגיד לי למה זה שווה. למה? מה זה גמא? יש לי פה בעצם הנגזרת לפי xi של מה? ומה זה? ויש לי פה שנייה, ויש לי פה גמא k tag k, גמא i i tag, דלתא k j. למה דלתא?
למה זה דלתא? בוא תסביר למה זה דלתא. כי אנחנו מפרקים את תוכל בבקשה לחזור על מה שהוא אמר, למה זה דלתא? כי אנחנו מפרקים פה את וקטורי היחידה לפי עצמם. אז כשאנחנו מפרק, לפי אותם וקטורים, אז כשאני מפרק לפי וקטורי היחידה, אז זה תמיד ייתן לי אחד, כאילו וקטור, וקטור ה, וקטורי הבסיס, לפי וקטורי הבסיס זה 1, 0, 0, 0, 1, 0 ו-0, 0, 1. וקטור הבסיס הראשון הוא 1, 0, 0 לפי וקטור הבסיס. כאילו אני מרגיש שאני חוזר, שאני אומר לעצמי אותו דבר פעמיים, אבל זה בדיוק מה שזה. זה פשוט טוטולוגיה. אוקיי, תודה. אוקיי, אז יש פה איזה טריק חמוד שאפשר לעשות. תראו. בואו נעשה את זה. אז למה זה שווה? בואו נכתוב את זה בצורה קצת יותר נוחה. אז מה שאני עושה, אני עושה את הדבר הבא. בואו את הגמא, את ה... גמא II טאג נשים בצד שנייה. ואני אסתכל רק על למה שווה גמא K tag K delta K J do לדו X I do X J do X J tag. למה זה שווה? אז אני יכול לכתוב את זה בצורה הזאת. אני יכול להוציא את הנגזרת החוצה ולגזור את הכל. אני רוצה שהכל יגזר על ידי I. כלומר, כל הגמא K tag K delta K J do X J do X J tag, אבל אם אני עושה את זה, אני חייב להוריד את החלק שאני גוזר פה, כלומר, לגזור רק את delta K J do X K tag do X K, ואת זה להשאיר בחוץ. אוקיי? זה פשוט כלל השרשרת, נכון? מותר לי? אז למה זה שווה? אז פה אני יכול להפעיל עכשיו את, את, את הדלטה של כרוניקל על הדבר הזה, ואז J הופך ל-K. אז פה אני מקבל בסך הכל דו XI, גמא, K, טאג. אני יכול לכתוב את זה כבר, קום גמא, K, טאג. אני יכול לכתוב את זה בצורה מלאה, דו X, K, טאג, דו X, K. אז במקום K אני כותב J, נותר לי, כי עכשיו אני מעיף את זה, ואז אני מקבל פה דו X J, דו X J tag, פחות דו, דו X I, של, במקום דלטה K J, עוד פעם, אני במקום K כותב J, אז אני כותב פה דו X K tag, דו איקס ג'יי, ואז נשאר לי בחוץ דו איקס ג'יי, דו איקס ג'יי טאג. אוקיי. והדבר הזה, מה יש לי פה? יש לי פה נגזרת של קיי טאג לפי ג'יי, כפול נגזרת של J לפי J tag. כלומר, יש לי פה בעצם נגזרת של K tag לפי J tag. נכון? אוקיי, אני כאילו עושה את הדבר הזה. אוקיי? אז בעצם יש לי פה את הדבר הבא. שעוד פעם אני גוזר משהו באותו בסיס קורדינטות לפי עצמו. מה זה נותן?
נכון, זה בעצם דלתא, K tag, J tag. פחות, אבל בואו לא נשכח פה, אני צריך לגזור את הדבר הזה. אז זה בעצם לקחת את גמא K tag J ולגזור אותה לפי I, פסיק I, כפול גמא J J tag. אוקיי? וזה רק החלק הזה. ולכן, אם אני חוזר לפה, אז זה בעצם שווה לגמא K tag K, גמא I I tag, גמא J J tag, דלתא A, כרוניקל סימבול K J I, פחות, עכשיו יציב את זה, הנגזרת של נגזרת של של דלתא זה 0, כן? אז נשאר לי רק זה. פחות גמא I I tag גמא J J tag גמא K tag J פסיק I. אוקיי. יופי. אוקיי. אני הולך לכתוב את זה עכשיו. הגמא האחרונה זה גמא K-tag למעלה, ויש מה... K-tag למעלה. J פסיק I. כן, אני פשוט כותב את זה. פשוט כתבתי. את זה. אוקיי, אז אמרנו שאם אני גוזר וקטור, זה בעצם שווה למה? בואו נסתכל שוב פעם למה שווה הנגזרת של וקטור, איפה אני גוזר וקטור? נו, איפה התחלתי לעשות את זה? הנה פה. אני בעצם גוזר את הקומפוננטות לפי XI כפול הקריסטופל סימבול. כלומר, זה בעצם שווה ל-VJ פסיק I, כי אני גוזר את הקורדינטות לפי I, EJ, ועוד הקריסטופל סימבול, שהוא בשביל הנגזרת של ה... של וקטורי הבסיס. אוקיי, עכשיו כדי שזה יהיה נוח ולא לבלבל, אז את הנגזרת הזאת, נגזרת שבה מוסיפים את הקריסטופל סימבול, פשוט מתארים על ידי נקודה פסיק. כן, נשבע לכם. לא אני המצאתי, ככה זה בספרים. נקודה פסיק, זה נגזרת, זה, כשאני עושה פסיק, אני בעצם גוזר רק את הקורדינטות, כשאני עושה נקודה פסיק, אני גוזר גם את וקטורי הבסיס. זאת נגזרת, נגזרת קו-וריאנטית, והיא בעצם נגזרת נכונה. זה בעצם ככה גוזרים. כשאתם גוזרים, כשאני אומר לכם לגזור משהו, אתם לא גוזרים רק, ויש לכם מכפלה, אתם לא גוזרים רק את הראשון. אם יש לכם A כפול B, ואני אומר לכם לגזור את A כפול B, אתם גוזרים את A, ואז אתם גוזרים את B, נכון? אתם עושים נגזרת של מכפלה. אז נגזרת קו-וריאנטית היא נגזרת נכונה. היא הנגזרת שבה צריך להשתמש כדי לגזור דברים. זה פשוט לא נכון להשתמש בנגזרת בפסיק, אתם רוצים להשתמש בנקודה פסיק. זה קו-וריאנט דריבטיב אוף וקטור. מה? ב-J אני בדרך כלל עושה עיגול קטן, בגלל זה אני מקפיד לעשות, אני מקפיד לעשות J ככה, ו-I ככה, פסיק ככה, נקודה פסיק ככה ופסיק ככה. חושב שיש ביניהם די הבדל. וזה כאילו עבור רק קריסטופל סימבול, זה כאילו
כן, קריסטופל. זה ההגדרה של נקודה פסיק. אני הייתי התכוונה לשאול אם כל הביטוי, כשאני אומר נגזרת נקודה פסיק, זה לוקח גם את הנגזרת וגם את הנגזרת של הריקוד. כן, כן, כן. זה נקודה, זה, זה, זה. אני לא סתם כותב שווה בין הדברים. אם כאילו יש לי פסיק, זה רק, זה לא לגזור את הוקטור בסיס, ונקודה פסיק זה לגזור גם את הוקטור בסיס. נכון. ועכשיו, עוד שאלה לבית, כמו שאתם רואים, יש לכם מלא שיעורי בית, ואני אבדוק אותם אחד אחד, רק שתדעו, ויהיה ציון על זה, על השיעורי בית האלה. מעבר לבונוס שקיבל כל מי שפתר עד עכשיו את השיעורי בית שנתתי, כל השיעורי בית שנותן היום, הם חובת הגשה. חובת הגשה לשיעור הבא. תראו שהדבר הזה, הוא באמת טנזור. תראו שזה עושה טרנספורמציה כמו טנזור. לא one-form. לא, one-form זה גם טנזור. זה לא וקטור, אבל זה, זה, זה יש לו אינדקס למעלה ואינדקס למטה, אז מן הסתם הוא לא וקטור, אבל תראו שהוא כן מבצע טרנספורמציה כמו טנזור. זאת אומרת שאינדקסים למעלה מבצעים טרנספורמציה כמו שצריך עם אינדקסים למעלה, ואינדקסים למטה מבצעים טרנספורמציה עם אינדקסים למטה, ולא נשארים לנו איברים מעצבנים. אוקיי? מה קורה אם אני לוקח וקטור, הנה וקטור, ואני מזיז אותו במרחב. לוקח את הוקטור הזה ומזיז אותו. לא משנה את הכיוון שלו, לא משנה את הגודל שלו, רק במקום שהוא יתחיל מנקודה אחת ויגיע לנקודה שנייה, הוא מתחיל מנקודה שלישית ומגיע לנקודה רביעית. מותר לי לעשות את זה? הוקטור הזה לקחתי אותו מפה, לפה. סליחה, לא שיניתי את הכיוון. אוקיי? זה נקרא העתקה מקבילה. מה אנחנו יודעים על העתקה מקבילה במרחב קרטזי? זה הוספת קבוע לכל קורדינטה. הוספת קבוע לכל קורדינטה, נכון, אבל מה זה עושה לווקטור? כלום. כלום. בעיקרון הוקטור לא משתנה. וקטור מבחינתי אין לו משמעות איפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר, זה הכל יחסי. נכון? וקטור יש לו כיוון וגודל, זה הכל. כיוון וגודל. אבל הקורדינטות שמתארות את הוקטור הם כבר לא אותו דבר. כלומר, המספרים שמתארים את הוקטור הם כבר לא אותו הדבר. למה? אם פה תיארתי את הוקטור על ידי מספרים מסוימים, שלושה מספרים מסוימים, מתארים לי את הוקטור הזה, אוקיי? איזשהו x פסיק y פסיק z, מתאר לי את הוקטור הזה. בעיקרון, אתם רגילים לזה שזה בדיוק אותם מספרים מתארים לי גם את הוקטור הזה. רק בסדר, אני מתחיל ממקום אחר, אבל זה אותה הסתה, אותו הכל. אבל בגלל שווקטורי הבסיס משתנים, אז ברגע שאני לוקח את הוקטור ואני מזיז אותו, המספרים שמתארים אותו יהיו שונים, כי וקטורי הבסיס השתנו. אתם איתי? אז אם אני לוקח את וקטור VJ, שהוא עד עכשיו התחיל בנקודה XI, ואני מבצע העתקה לנקודה XI ועוד איזשהו שינוי קטן, DXI, הוקטור עצמו לא אמור להשתנות. הנגזרת של הוקטור צריכה לתת אפס. כל מה שישתנה זה בעצם
וקטורי הבסיס השתנו, ולכן הקורדינטות השתנו כדי לפצות על וקטורי הבסיס, אבל סך כל היצור הוקטור שלי לא השתנה. אנחנו הרבה פעמים צריכים להשתמש בהעתקה מקבילה, ובגלל זה אנחנו מגדירים נגזרת של העתקה מקבילה, שהיא על ידי... כולכם באמת, אחרי עכשיו אני הולך לסעיף משלו, אבל עכשיו זה בסדר. זה DVJ. זה פשוט לקחת אותו ולבצע העתקה מקבילה. זה בעצם אומר לקחת את הנגזרת של הוקטור שלי, ולהכפיל אותו באיזשהו DXI, כיוון מסוים. והעתקה מקבילה בווקטור תמיד שווה ל-0. כי בעצם השינוי שיתבצע בחלק הזה, יתאפס בדיוק עם השינוי שמתבצע בחלק הזה. השינוי של וקטורי הבסיס יאפס את השינוי בקורדינטות. בסדר? זה שינוי קטן. שינוי אינפיניטסימלי. מבצע, אני רוצה לדעת איך ה... איך הוקטור משתנה כשאני מבצע לו ממש שינוי קטן. אני בעצם רוצה להרגיש את שינוי הקורדינטות. זה מה שאני עושה בהעתקה מקבילה, כי אני מכריח את זה להיות שווה אפס, אז כל מה שאני אקבל, אני אקבל שכל השינוי שאני רואה זה רק כתוצאה מזה שווקטורי הבסיס משתנים. אז אני בעצם מרגיש את השינוי של וקטורי הבסיס. מכירים מטוטלת פוקה? מטוטלת פוקה, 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 לא יודע איך קוראים לזה. לוקחים מטוטלת, בדרך כלל בבניין, כי לא רוצים שיהיה רוח או שום דבר, ומנדנדים אותה. ואתם רואים שהמטוטלת מתנדנדת, ואתם באים אחרי שעה, ואתם רואים שבמקום שהיא מתנדנדת ככה, היא פתאום מתנדנדת ככה. למה בעצם? למה היא הסתובבה? נכון, כדור הארץ הסתובב מתחתה. היא המשיכה להסתובב בקורדינטות הקרטזיות שלה, וכדור הארץ הסתובב, אוקיי? אז מה ביצענו? ביצענו העתקה מקבילה. כי הקורדינטות שלנו השתנו, אנחנו סובבנו את הקורדינטות, ולכן המטוטלת גם הסתובבה. אז עכשיו אני מתאר אותה על ידי כיוון אחר, אבל בעצם אם זה הסיבה היחידה היא בגלל שמערכת הקורדינטות שלי הסתובבה. מבינים? ביצעתי העתקה של מערכת הקורדינטות, אבל בעצם המטוטלת נשארה אותו דבר. דרך אגב, זה הוכחה לכל האנשים שחושבים שכדור הארץ שטוח. כאילו, וואי, איך הייתי מת לפגוש בן אדם כזה? שכן שלי ראש האגודה שלהם. די! מתן גורדיץ, כן. די! אני בטוח שזה התחיל בתור בדיחה, הסיפור הזה. אני בטוח, לא, עכשיו ברור לי שזה יידרדר כבר, ברור. אבל אני בטוח שזה התחיל בתור בדיחה, ואיכשהו אנשים... אני אגיד לכם מה, יש את הפסיכולוגיה של ה... עשיתי על זה קורס, כי נורא עניין אותי הנושא על זה, אז עשיתי קורס ב-EdX, מכירים EdX? זה כמו קורסרה, אפשר לקחת קורסים בחינם. אז עשיתי קורס על הפסיכולוגיה של climate change, deniers, כל האנשים שמכחישים את ה-climate change, את זה שיש התחממות גלובלית וזה, וכל הסיפור הזה. ואיך בעצם לדבר איתם, ואיך לדון איתם, ובאמת מה אפשר להגיד, כי אתם יודעים, יש אנשים הזויים, לך תתווכח עם מישהו שחושב שהקורונה היא לא באמת קיימת, או אנשים שחושבים שכדור הארץ שטוח, או שקליימט צ'יינג' לא מתקיים, כאילו כל הדברים האלה הם באמת ברמה... אתם יודעים, מי שחושב שכדור הארץ שטוח, אני באמת לא מתכוון להתווכח איתו, רק מעניין אותי לשמוע מה הוא אומר על דברים. לא, אני רק רוצה לדעת. תביא אותו פעם אחת, תגיד לו אם הוא מוכן לבוא לפה לשיחה. הוא למד בתור התיכונית בבר אילן, הוא מגיע לתיכונית להרצאות כאלה. אוי, זה הזוי. יש לו מהסרטונים ביוטיוב.
אהבתי, אהבתי. אתם יודעים כמה זמן יודעים שכדור הארץ עגול? מה פתאום? גלילאו גליליי אמר שכדור הארץ מסתובב סביב השמש. זה כבר היה הרבה. 3,000 שנה ומשהו. מה? כמה? 3,000 ומשהו שנה. לא, יותר מ-3,000. אז מדדו פשוט את המרחק לשמש. מדדו בעזרת זה את המרחק לשמש. כבר ידעו, כדור הארץ, כאילו, יודעים שכדור הארץ עגול כבר עשרות אלפי שנים. אוקיי? מאז שבני האדם התחילו לשוט והתרחקו מהחוף, ואז רואים איך הסירה נעלמת לאט לאט, זה מהר מאוד הבינו שכדור הארץ עגול, וגם מסתכלים על, איך קוראים לזה? ליקוי לבנה. על הצל של, של כדור הארץ על הירח, אז הוא תמיד נראה עגול, וגם את כל הסיפור הזה שהשתמשו בזה בשביל להצליח לנווט באוקיינוס, ברגע שאתה מתרחק מהחוף, ואנחנו מדברים על מתי שהאבורג'ינים הגיעו לאוסטרליה, אז אנחנו מדברים על לפני בערך 30,000 שנה, 25,000 שנה, כבר אז הם היו צריכים לשוט מעבר לאופק, והדרך היחידה לשוט מעבר לאופק, ולהצליח לנווט בעזרת הכוכבים, זה רק אם אתה מניח שכדור הארץ עגול, אחרת אתה לא מגיע לאן שאתה רוצה, אתה מסתובב במעגלים. אז השאלה אם הם חושבים שגם הירח והשמש עגולים, שטוחים. הוא הסביר לי שזה איזושהי הקרנת פלזמה על הכיפה, משהו... שיהיה בריא, אני לא מתכוון, אני לא מתכוון זה, אני אומר, זה עזוי לחלוטין. אבל כמה דברים אני רוצה להגיד לגבי הסיפור הזה, אז למדתי באמת איך להתמודד עם כל מיני climate deniers ועם דברים כאלה, ו... וככל שהזמן עובר אז אני לומד יותר על איך זה. מה הבעיה? הבעיה היא ברגע שוויכוח הופך להיות רגשי. כל עוד ויכוח הוא לא רגשי, אז אתה יכול, כן? ברגע שוויכוח הופך להיות רגשי, אתה בבעיה. כי אז אם בן אדם מגדיר את עצמו דרך האמונות שלו, אז ברגע שאתה בא ומערער את האמונות האלה, או אפילו לא מערער, רק מנסה לערער, או מנסה קצת זה, הוא ישר מתגונן, כי הוא לא מוכן לקבל את זה שהאמונות שלו הן שגויות. כי מה זה אומר על כל האורח החיים שלו? והעניין הוא באמת להצליח לבצע, והשיטה באמת הפסיכולוגית, כשמדברים עם אנשים כאלה, זאת אומרת, כל הזמן להימנע מלהגיע למקום הרגשי הזה. אני אתן לכם דוגמה. נתנו שם כל העניין הזה של ה-climate denier, זה בדרך כלל כאילו אנשים שהם רפובליקנים. זה איכשהו הפך להיות משהו פוליטי. ובגלל זה נחמד לתת את זה דווקא בארץ, כי בארץ זה לא משהו רגשי, ה-climate change. אם הייתי מדבר על דברים אחרים, אז הם כן היו רגשיים, ואז הייתה לנו בעיה פה. אז על ה-climate change אני יכול לדבר בצורה באמת פשוטה, כי כולנו מדענים וכולנו מבינים ש-climate change קורה, כולנו יודעים ש-climate change קורה בגלל השפעה של בני האדם על כדור הארץ, ואנחנו יודעים שזה אסון נורא, ואנחנו יודעים שחייבים להתמודד עם זה. אין פה ספק, ואין פה גם שום דבר פוליטי במדינה שלנו, אז אף אחד לא מגדיר את עצמו דרך האמונות שלו ב-climate change, אז אנחנו יכולים לדבר על זה בצורה יחסית רגועה. בארצות הברית זה לא ככה. 50% מהאוכלוסייה החליטו שאין climate change, כי זה מתאים להם לאמונות הפוליטיות. וזה הפך להיות ויכוח פוליטי, מה? אני לא מתכוון להיכנס לזה. אבל למשל נתנו דוגמה, אז לקחו באמת כמות גדולה של אנשים שהם climate change deniers, שהם לא מאמינים ב-climate change, שהם רפובליקנים, ונתנו להם לקרוא מאמר שמראה למה climate change נכון. וחילקו אותם לשתי קבוצות בלי שהם ידעו. חצי קיבלו את המאמר, שמסביר להם את כל ההוכחות של climate change, ויש בוכת ההוכחות, בערך כמו אותם מספר ההוכחות שכדור הארץ עגול, או שיש קורונה, או כל הדברים האלה. אז נתנו להם לקרוא את כל ההוכחות האלה, ובסוף המאמר היה, ולכן צריך לעבור לאנרגיה ירוקה, צריך להפסיק לזהם, צריך טה-טה-טה-טה-טה. לקבוצה השנייה נתנו את אותו מאמר בדיוק מבחינת ההוכחות. כלומר,
ההוכחות שמראות ש, ש, שזה זה, הם היו זהות, הדבר היחיד שהם שינו זה את המסקנות. והמסקנות היו, ולכן צריך להוריד אכיפה לאנרגיה גרעינית, צריך להביא יותר אנרגיה גרעינית, צריך יותר, כאילו הם הלכו על מה, ש, על מה שרפובליקנים אוהבים, שזה פחות ממשלה, אוקיי? אז, ואחר כך ביררו, ובאמת האנשים בקבוצה השנייה פתאום אמרו, אתם יודעים מה? כן, climate change הוא באמת אמיתי, וזה, הם קיבלו את זה ש... כלומר, ושתי הקבוצות קראו בדיוק את אותו מאמר, את אותם הוכחות. כשאתה בא לתת הוכחות לאנשים במשהו רגשי, אתה להפך, לא רק שאתה עלול, אתה יוצר backlash. למשל, נתנו לנוצרים לקרוא מאמר שקרי, שמראה כאילו מצאו שישו באמת חי והוא באמת מת. כאילו זה, ואמרו להם כאילו זה מאמר אמיתי, ותקראו, והנה הוכחות, גילו עכשיו במצאו חפירות ועשו בדיקות DNA ומצאו בדיוק את ישו ומצאו בדיוק איפה הוא קבור. לפי האמונה שלהם, ישו לא באמת מת, הוא עלה השמיימה, כמו איך קוראים לו? מוחמד, או החבר'ה שלנו, אליהו, כן. אז כל החבר'ה, אליהו, מוחמד וישו, עלו בסערה השמיימה, אז הם נתנו להם לקרוא. עכשיו, מה שראו זה שדווקא אחרי שהם קראו את המאמר, זה דווקא חיזק את האמונה שלהם. כי עוד פעם, יש פה עניין של דווקא נגד, כאילו אם מראים לי משהו, אז אני עוד יותר. אז יש פה המון פסיכולוגיה לגבי הסיפור הזה, איך להצליח לנהל דיון עם אנשים ש... שיש להם אמונות שגויות, אבל הם מגדירים את עצמם באמצעות האמונות האלה. ואני חושב שהדבר הכי חשוב שאנחנו יכולים ללמוד מהסיפור הזה, כי זה מאוד קשה. זה מאוד קשה לבצע את השיחה הזאת, ולהצליח לעשות את זה בלי שזה הולך למקום רגשי, במיוחד כשבן אדם לפעמים באמת מאמין בדברים הזויים, כגון. אוקיי? אז לך תתמודד עם זה. ובאמת הדבר היחיד שאני יכול להמליץ לכם, זה שלפחות אתם אל תגדירו את עצמכם לפי האמונות שלכם. כלומר, תהיו מוכנים לקבל את זה שכל מה שאתם מאמינים בו הוא שגוי. וזה כאילו, לפחות יהיו אתם. אז אני לא אתן לכם שיטות על איך להתווכח עם אנשים שחושבים שכדור הארץ שטוח, אבל לפחות תקבלו את זה שאתם יכולים לטעות, אתם יכולים לשנות את האמונות שלכם, אתם יכולים לשנות את הדעות שלכם, ולא רק שזה לא מוריד מכם, בדרך כלל זה מעלה. ואני יודע על עצמי, הרבה דברים שאני אמנתי בהם, גיליתי שהם שגויים או גיליתי שהם נכונים, כל מיני דברים, כל הזמן, דברים לפעמים שאתה... אז הסוד הוא לא להגדיר את עצמך לפי האמונות שלך. כלומר, לא אני ימני, לא אני שמאלני, אלא אני זה, ואני כרגע מצביע לימין, או אני מצביע לשמאל, או אני, כי הם יכולים לטעות, והם יכולים לטעות, ויכול להיות שפה זה שגוי, ויכול להיות שזה שגוי, וזה הדבר נראה לי הדבר החשוב. להיות פתוח לאפשרויות שאנחנו טועים. אבל זה כן שחור או לבן. אם אתה מאמין בדעה מסוימת, אז יקראו לזה אנשים ימני. אתה יכול להגיד שהדעה הזאת ספציפית בימין היא טועה, אבל בסופו של דבר, הדעה שלך נניח תיתה לימין או לשמאל, whatever. יכול להיות שיש משהו מסוים שאני חושב שמשהו הוא נכון, אבל אני לא מגדיר את עצמי כימני או כשמאלני. אני... לא מגדיר את עצמי, אני לא אומר, ברגע שאתה אומר, ברגע שאתה מגדיר את עצמך כראש האגודה למען כדור הארץ שטוח, אתה לא יכול לקבל את העובדה שזה שגוי, גם אם אני אקח אותך לחלל ואראה לך שכדור הארץ עגול. זה לא משנה מה, זה לא ישנה, כי זה, אתה מגדיר את עצמך בצורה כל כך חזקה, הסטייקס הוא כל כך גבוה, שאתה לא יכול להרשות לעצמך. אתה לא יכול להרשות לעצמך שכל מה שהאמנת בו, שכל מה שעבדת, אתה לא יכול להרשות לעצמך שכל זה שגוי. אם לעומת זאת אתה לא מגדיר את עצמך דרך זה, אלא אתה אומר, וואלה, אני חושב שכדור הארץ שטוח, אבל אני לא עכשיו מגדיר את עצמי כמאמין הארץ השטוחה או משהו כזה, אלא זה, אז אתה יכול לקבל רק רגע, אבל יש את ההוכחות האלה, אוקיי, אז טעיתי, אז גם אם זה משהו שחשבת הרבה שנים, אתה אומר, וואלה, גיליתי משהו חדש, בעצם טעיתי פה, גיליתי משהו אחר.
ויש הרבה דברים שהם כאלה, אז זה מה שאני יכול להמליץ לכם. תהיו פתוחים לפחות לגבי עצמכם, ותדעו מה... הפסיק לי הזה. ותדעו מה והדברים שהם הכי מסוכנים זה הדברים שהם רגשיים. ברגע שאמונות נכנסות לקטע הרגשי, אז הכל בעיה. לא סתם אומרים שתמיד במילואים, אומרים על שלושה דברים אסור להתווכח במילואים, על פוליטיקה אחד, מה עוד על דת, ועל טבעונות, צמחונות, כל הדברים האלה. לא להתווכח על הדברים האלה בצבא, כאילו, כי אתם בכל זאת, אתם שניכם באותו פילבוקס, ואתם עוד מעט צריכים לתפוס את אותו מערב, ואתם... אז כן, אפשר לדבר אחד עם השני, אפשר לדון בדברים, אבל בסופו של דבר הסיפור הזה הוא צריך מאוד, לפחות זה מה שאני אומר, כאילו, אחרי שהרבה שנים אני כבר מנסה לדבר על דברים כאלה, אז על climate deniers נגיד זה קל לדבר על זה, אבל אם אנחנו ניקח דברים פוליטיים בארץ או דתיים או דברים כאלה, אז הדברים הופכים להיות מאוד מאוד רגשיים, כי אנשים לא יכולים לקבל את זה, והכל שחור או לבן. שמעתי דווקא משהו יפה לגבי פוליטיקה, למה זה כבר לא שחור או לבן? פעם מישהו כתב את זה. עכשיו, אני לא יודע אם זה נכון או לא, אני מעביר לכם עוד פעם את מה שקראתי. זה רעיון חמוד ועצוב אפילו, הייתי אומר. פעם הייתה בארץ תקווה. ואז אם יש תקווה, אז כאילו שחור או לבן. או שאתה חושב שצריך להיות שלום עם הפלסטינים, נגיד, ואתה תומך למען שלום, ואז אתה מתנגד לזה שיעשו את כל חזון הארץ ישראל השלמה, או שאתה בעד חזון הארץ ישראל השלמה, ואז אתה מתנגד לשלום עם הפלסטינים, וזה כאילו, ואז זה באמת קלש של שני כיוונים. היום אנחנו בפחד. עכשיו, פחד יכול להיות לך מכמה דברים. אתה יכול גם לפחד מזה שנגיד יראו על מרכז הארץ, ובגלל זה אתה לא רוצה לתת את יהודה ושומרון לפלסטינים, ואתה יכול גם לפחד באותו זמן מזה שהמדינה שלנו תהפוך להיות דו-לאומית, ו2.5 מיליון ערבים יצטרפו, ואז יש לך, אז אתה יכול לפחד משני, ואז השאלה היא, ממה אתה מפחד יותר? אז בעצם, אז אם פעם היה נגיד את הקלש הזה בין אמונות, היום יש קלש בין פחדים, אבל פחדים הם לא בהכרח סותרים אחד את השני, כי אתה יכול לפחד מכמה דברים באותו זמן. אז אני לא יודע אם זה מעודד או לא, לדעתי זה עצוב, שמתקווה עברנו לפחד, אבל כן. כן, אבל... אף פעם לא תוכל לשכנע בן אדם כזה, לפי ה... לא, אז זהו, אפשר להגיע, אני לא אומר לשכנע, גם לשכנע זה מילה חזקה, אבל לפתוח את הראש לאופציות נוספות, זה כל מה שאתה יכול לקוות לו כשאתה מדבר עם אנשים כאלה, עוד פעם, לא עם... שאני מקווה שיום יבוא וניפגש איתו ונוכל לדבר איתו. נורא מסקרן אותי, נגיד, מטוטלת פוקו, איך הם מסבירים את מטוטלת פוקו? איך אתה יכול להסביר את מטוטלת פוקו? יש תנודות חלקיקים קטנות. שני מקלות שכאילו משרשרה את כוח הדומיננציה ביחסים. נו. ואז הוא ניסה להסביר, הוא חושב באמת את זה שהכוח הזה מאוד מאוד קטן, ואז הוא אמר, לא הגיוני שכוח כזה ימשור. הוא הראה שהכוח שהמפעילים, עכשיו הוא יותר גדול מכוח שנוצר את הדבר הזה, אבל הקטע הוא שהבן אדם שכח חוק שני של ניוטון, שאם יש שמשבט, שגוף ירוע בכוח שהוא מונע אליו, וזהו, כאילו, אם זה הכוח היחיד שמופעל עליך, נו, ברור, ברור. אתה לא צריך לספר לי למה הם טועים. אני אומר, אבל מטוטלת פוקו, זה משהו שאתה יכול לעשות המדידה הזאת, כאילו...
יש לו ארבעה מהנדסי חשמל במשפחה ועוד שני מהנדסי מכונות, כאילו אחד עכשיו סטודנט בתל אביב ואחד סיים. והם הם לא מאמינים ב... הם מבקשים, ארוחות שבת זה כיף איתו, אבל... וואי. לא, אין מה, אין מה. כאילו, היה לא מזמן את זה שהירח היה בין צדק לשבתאי. אתם זוכרים? לא, צדק וונוס. בין צדק לנוגה? לא, צדק ושבתאי, לא יגיד צדק וונוס. צדק ושבתאי, והירח היה שם באמצע וראו. ויכלת פשוט לצלם את זה. היית יכול לצלם את זה לנסוע נגיד לקריית שמונה ולצלם את זה, ולנסוע לאילת ולצלם את זה, ואתה רואה הבדל של הפיקסלים בגלל כדור הארץ. כאילו, בגלל הקרבה של הירח, בגלל, כאילו... אשכרה, לא יודע, לא יודע איך הוא, איך הם... הוא אומר שיש לו 95 במקום בפיזיקה, והוא כנראה מבין. לא, הוא למד... כלום, הוא לא למד כלום מן הסתם. לא, יש לו איזה תואר, הוא היה מ"פ בשבע, יש לו איזה תואר חרטה כזה של... מ"פ בשבע, זה מסביר. לא רוצה ללכלך על שבע, אבל בכל זאת, חטיבת שבע. מבטיח לכם שאם הוא היה מ"פ ב-500, זה לא היה קורה. לא, יש משפחה של שבע, הוא הנכד של הכלואה, של הגורדי שאתה מ... כן, טוב, אבל מה נגיד? אני לא חושב שהם באמת מאמינים בזה, אני חושב שהם מאמינים בזה כדי להגדיר את עצמם כמשהו מיוחד. זה ברור, כל העניין של אחת הסיבות שאנשים, למה אנשים נמשכים כל כך לתיאוריות קונספירציה? קודם כל, כי המוח שלנו טוב מאוד בלמצוא פאטרנס, בלמצוא תבניות. גם כש... ותמיד יש תבניות. אתה לוקח רעש, אתה תמצא בו תבניות. וזה נותן לנו משמעות, נותן לנו הבנה. לא, אני מבין יותר מאחרים, בעצם כולם עובדים עליהם, רק לי יש את הפתרון, רק אני יודע. כל החבר'ה האלה שחשבו שהקורונה וה... חיסונים בעצם עם 5G והולכים להשמיד את העולם וכל, כאילו, כי זה נורא כיף, זה נותן לך משמעות, והרבה יותר קשה לקבל את העובדה שהחיים שלנו הם אקראיים, ויש אירועים אקראיים שאין לנו שליטה עליהם, ודברים קורים, ואין מה לעשות, וזה החיים שלנו, וזה בדיוק ההבדל בין תינוק לבין ילד בוגר, ואני חושב שאנחנו מהבחינה הזאת מתקרבים לבגרות של האנושות, שהאנושות מבינה שכבר... שאנחנו לא, שאין לנו שליטה על הכל, אין מה לעשות. אין לנו שליטה על הכל. אין לנו שליטה ואין לנו הסבר להכל, ואנחנו יכולים לנסות, אבל המדע אף פעם לא יסביר עד הסוף, הוא ינסה כמה שיותר, אבל אף פעם לא נבין. אנחנו נמשיך לנסות. אבל כן, בסופו של דבר יש אירועים אקראיים. עכשיו, יכול להיות שהקורונה היא כן תוצאה של איזשהו פשלה באיזה מעבדה. אוקיי? יכול להיות. אני לא אומר שלא. לא ראיתי הוכחות לזה. אני לא יכול לסתור את זה. אבל תראו, יש מגפות פעם במאה שנה גם בלי מעבדות ביולוגיות. כלומר, יש מגפות, הייתה את המגפה השחורה, את מגפת הדבר, כאילו, יש מספיק מגפות. רוב המגפות, עד היום, כל המגפות קרו בגלל חיות משק. כל המגפות היו בגלל אינטראקציה של בני אדם עם חיות משק. כלומר, אם לא היינו אוכלים חיות משק, אם לא היה, הנה. אני מכניס אג'נדה טבעונית. אבל זה נכון. אם היינו מתקיימים מצמחים, אז לא היו את כל המגפות האלה. כל המגפות האלה זה וירוסים או חיידקים שקפצו מחיות משק לבני אדם. הסיכוי יורד. לא היה, כי אני הייתי יכול להינשך על ידי משהו, כן. לא, אבל הסיפור של חיות משק הוא מאוד, כי חיות משק הן גם דומות לנו באיזה, בדרך כלל מה שנושך אותך זה לא פרה, רוב המקרים. למרות שמסתבר שפרה זה אחד החיות הקטלניות, אה? זה הופתע. מתים יותר מפרות מאשר מקרישים בשנה. כן, לא, מקרישים ממש לא מתים, מתים יותר מהיפופוטמים. זה סרייט. כן. די, קוריאה, מה? שבר, דימם, יצא לו מפה את חול, נקרענו מצחוק. האמת היא שזה, אני כל פעם שאני מטייל, ולפעמים אני רואה את הפרות האלה מסתכלות עליי, יש להם קרניים. אני אומר, אני אקח את הנתיב הזה, כן.
אבל הן חיות מאוד רגועות. פרות ופרים הן חיות מאוד רגועות. חבר שלי, חבר טוב שלי, הותקף על ידי טן חולה כלבת בצפון. ממש, הטן קפץ על הבת שלו, והוא שם יד והגן עליה, והטן תקף אותו וברח, ואחר כך הוא היה צריך לקחת זריקות נגד כלבת וכל זה. תפסו את הטן וראו שבאמת יש לו כלבת, זה היה סיפור סיפור. כן. מה? זה זריקות כואבות כאילו, זה... כן. זה זריקות פחות כיפיות. אוקיי, טוב, בואו נמשיך. בנימה אופטימית זו. נראה לי אני אוריד את כל זה בעריכה, את כל החלק הזה מהצילום. אין הפסקה. הפסקה, הייתה לכם הרגע הפסקה, כל מה שבלבלתי את השכל. אוקיי, עלק הפסקה. צריך לעשות כושר. לא, אי אפשר, הכתף שלי עוד לא בסדר. מה, זה פציעה לטווח ארוך? לא יודע, אולי איזה קרע בגיד או משהו, משהו, כן, משהו לא, לא הולך לי טוב שם. אוקיי, בואו נדבר על נגזרות קווריאנטיות של טנזורים. גזרנו וקטורים, איך גוזרים טנזורים? לא, זה יותר פשוט ממה שאתם חושבים. איך אני אעשה, איך אני מוצא נגזרת של טנזור? אז בואו נתחיל בדבר יותר פשוט. גזרנו וקטור, אוקיי? בואו נגזור one form. בואו נגזור משהו שיש לו אינדקס למטה. איך גוזרים משהו עם אינדקס למטה? אז בואו נראה איך עושים את זה. איך עושים את זה? אני אעשה contraction. אני אקח, נגיד אני רוצה לגזור את UI. במקום לגזור את UI, אני אגזר את UI VI. כי מה זה הדבר הזה? עשיתי contraction, נכון? אם עשיתי contraction, מה אני מקבל? סקלר! זה סקלר, נכון? הדבר הזה זה סקלר. אז הדבר הזה אני כן יודע לגזור, כי הדבר הזה, אם אני רוצה לגזור אותו, סקלר, אני פשוט עושה פסיק J. הנה, גזרתי אותו. אבל עדיין כלל כלל השרשרת צריך לעבוד. כלומר, זה שווה ל-UI VI פסיק J, ועוד UI פסיק J VI, נכון? טעות שלי. אבל אמרנו כבר שווקטורים אני לא רוצה לגזור עם פסיק, נכון? עם נקודה פסיק. אבל אם אני כותב נקודה פסיק, אז אני מוסיף פה עוד איבר, אז אני צריך להפחית איבר. כלומר, זה שווה ל-UI VI נקודה פסיק J פחות UI קריסטופל סימבול I K J VK, ועוד UI פסיק J VI. סבבה? אז בואו נכתוב את זה קצת אחרת. נכתוב את זה UI VI נקודה פסיק J, ועוד UI פסיק J VI U, I, סליחה, פחות U, I, קריסטופל סימבול, I, K, J, V, K,
ופשוט אני אגדיר את הדבר הזה להיות הנקודה פסיק של UI, כלומר זה שווה ל-UI VI נקודה פסיק J, ועוד UI נקודה פסיק J VI. ואז אני יודע למה שווה נגזרת קווריאנטית של one form. כדי לשמור על כל היחסים האלה, היא פשוט שווה ל-UI פסיק J פחות נבלה I K J U K. סליחה, I. זהו. והנה, הגדרנו לנו את הנגזרת הקווריאנטית של one form. אז ההבדל בין נגזרת קווריאנטית לנגזרת של one form לנגזרת קווריאנטית של וקטור, זה פשוט הפלוס הפך למינוס. וזה כדי לשמור על זה, ואני חייב להגדיר את זה ככה, כדי שכלל השרשרת יישמר, וכדי שנגזרת של הדבר, של קונטרקשן, תיתן לי באמת סקלר. אז זה פשוט חייב להיות מחויב המציאות שזה הנגזרת הקווריאנטית. ועכשיו אני יכול להגיד איך מוצאים את הנגזרת של טנזור יותר מורכב, למשל IJ. איך נראית הנגזרת של זה? אז אתם יכולים לעשות את זה, כל מה שצריך לעשות זה פעם אחת להכפיל את זה ב-BJ ולהכפיל את זה ב-CI, קונטרקשן מלא, לעשות לזה נגזרת לפי K למשל, ולעשות את כל התהליך הזה, בדיוק התהליך שעשיתי פה, ואני חייב לשמור על כלל השרשרת, אז בסופו של דבר אני אקבל שהנגזרת של IJ, אם אני גוזר את זה לפי K, זה בעצם שווה ל-AIJ פסיק K, פחות קריסטופל סימבול אחד על כל אינדקס שלמטה, ועוד קריסטופל סימבול על כל אינדקס שלמעלה. אז אם יש לי 10 אינדקסים למעלה ו5 אינדקסים למטה, יהיה לי 10 פלוסים ו5 מינוסים, אבל יהיו לי קריסטופלים כאלה. לדוגמה, בואו נעשה את הנגזרת של טנזורומטריקה. GIJ נקודה פסיק K למשל, שווה ל-GIJ פסיק K, ועכשיו יש לי שני אינדקסים למטה, זה יהיה פחות שני קריסטופל סימבול. שלילים, שניהם שלילים. גם במקודם? לא, מקודם היה לי אחד גבוה, אחד למעלה, I למעלה ו-J למטה, אז ה-I קיבל פלוס וה-J קיבל מינוס. עכשיו אני מקבל את שניהם שלילים. עכשיו אני יכול לעשות את G-I-J למעלה גם ולגזור אותו לפי K. עכשיו, מכיוון ש-G-I-J הוא טנזור, גם הנגזרת שלו היא טנזור, וזה אומר ש-G-I פסיק J פסיק נקודה פסיק K פסיק, שווה ל-G-I-J נקודה פסיק K, כפול כמובן כל הוקטורי, כל הטנזורי טרנספורמציה, I-I tag, J-J tag ו-K-K tag. עכשיו, למה שווה טנזורומטריקה במערכת צירים קרטזית? דלתא. למה שווה הנגזרת? אוקיי, אז אם
הנגזרת שווה 0, הנגזרת של GIJ היא שווה 0 במערכת צירים 1, מה אני יכול להגיד בעזרת הדבר הזה? נכון. שהנגזרת של טנזור המטריקה תמיד 0. היא חייבת להיות 0. כי ההבדל בין מערכת צירים 1 למערכת צירים אחרת זה רק הכפלה בדברים. אז אם זה 0, זה נשאר 0, אין לי חיבור או חיסור. ולכן בכל מערכת צירים, GIJ, נקודה פסיק K, שווה 0. שווה דרך אגב גם ל-GIJ, כמובן ההופכי גם, מאותה סיבה. למה זה חשוב? למה זה טוב? זה טוב כי זה אומר שאם אני מעלה או מוריד אינדקסים לאיזשהו וקטור, אז אני לא צריך להתעסק בנגזרת של הטנזור המטריקה. כי אם אני רוצה למשל לגזור את זה, זה שווה בעצם, הרי אמרנו, ל-G-I-K-V-K, נקודה פסיק J, נכון? אז הייתם יכולים להגיד לי רק, רגע, אתה הגדרת את ה-one form כמכפלה של שני דברים, אז אם אתה רוצה עכשיו לגזור אותם, אתה צריך לגזור אחד ועוד השני, אתה לא יכול לעשות. אבל בדיוק, בזכות העובדה שזה מתאפס, אני יכול להוציא את ה-G-I-K מחוץ לנגזרת, ואז בעצם אני באמת מקבל את מה שקיבלנו. אז בעצם, אם יש לי VI נקודה, אוקיי, אז מכאן VI נקודה פסיק J הוא טנזור. הדבר הזה הוא טנזור, אני יכול, דרך אגב, עוד פעם, למה שאני אגיד לכם את זה? תוכיחו בבית, תוכיחו שזה מתנהג כמו טנזור, ש-VI נקודה פסיק J מתנהג כמו טנזור, כשאני עובר את זה מ-I ל-I tag ו-J ל-J tag, זה מתנהג כמו טנזור, וזה אומר שאני יכול להרים ולהוריד גם את האינדקס השני, את האינדקס J, אני יכול להגדיר VI נקודה פסיק J למעלה, שזה בעצם שווה ל-G-I-K, VI נקודה פסיק K למטה. וזאת המשמעות של נגזרת קו-וריאנטית באינדקס עליון. כך אני יכול להגדיר אינדקס עליון. עכשיו, בגלל ש-GI מתאפס, בגלל שהדבר הזה שווה 0, אז אני יכול לדעת ש-GIJ פסיק K, הנגזרת רק של הערכים, שווה בעצם לקריסטופל סימבול I-K-G-I-L ועוד L-J-K-G-I-L. פה זה J. ובעזרת זה אפשר לקבל בעצם את הקריסטופל סימבול בצורה הרבה יותר פשוטה. אפשר לחשב את הקריסטופל סימבול בצורה הרבה יותר פשוטה. אני קצת משחק עם זה, ואני מקבל שגמא IJK שווה בעצם לחצי GIL, GLJ פסיק K, ועוד GLK פסיק J, פחות G, J, K, פסיק L. שימו לב שזה הכל פסיקים, לא נקודה פסיק, אז זה נגזרות מאוד פשוטות, והיחס הזה מאפשר לנו לחשב את הקריסטופל סימבול ממש בקלות. יהיה איזה דוגמה מסכמת? חס וחלילה. אני נותן לכם שאלות בבית. את זה אתם צריכים לפתור בבית, אמרנו. אתם צריכים למצוא את הקריסטופל סימבול. אוקיי, אז עכשיו בעזרת זה תמצאו את הקריסטופל סימבול. של מעבר מקורדינטות קרטזיות לפולריות. זה אמור להיות די קל. ברגע שמשתמשים בנוסחה הזאת, קל למצוא את זה.
לא נשאר לנו הרבה. אנחנו כבר יודעים לגזור וקטורים, יודעים לגזור סקלרים, יודעים לגזור טנזורים. בואו נדבר שנייה עכשיו, אנחנו יודעים גם מה המשמעות של כפל וקטורי ושל של מכפלה וקטורית ומכפלה סקלרית, אז בואו נדבר שנייה מה זה אומר ומה זה אומר, אוקיי? בואו נדבר שנייה על שני היצורים האלה. בעצם, אם אני רוצה לבצע את הפעולה הזאת, נבלה זה דו לדו איקס, כאילו זה נבלה זה בעצם דו לדו איקס איי. אתם מכירים את זה, לא? כן, אוקיי. אוקיי. תראו, בואו נסתכל שנייה על הקרל דווקא. אני רוצה לדעת למה שווה האיבר ה-I. ובעיקרון הייתי צריך לעשות לויצ'יוויטה, I, J, K, V, K, נקודה פסיק J, נכון? זה מה שאני בעצם מנסה לעשות. אבל אם אני אעשה את זה, אתם תגלו שכל הקריסטופל סימבול מתאפסים. כשמבצעים את הדבר הזה, אז כל הקריסטופל סימבול מתאפסים, ובעצם אנחנו נקבל, יש לי פה להראות את זה, לא? לא, אין לי כוח לפתח את זה. בעצם אנחנו מקבלים שזה שווה לקריסטופל סימבול, ללויצ'יוויטה, IJK, V, K, פסיק J. לא צריך את הנקודה פסיק. כלומר, החיים יותר פשוטים ממה שחשבתם. עם כל הבלגן שאמרתי לכם עם הנקודה פסיק, בסוף, בקרל, אין בכלל נקודה פסיק, יש רק פסיק. כל הקריסטופל סימבול מתאפסים. הם מאזנים אחד את השני. תמיד יש פלוס אחד ומינוס אחד, והם מתאפסים כשמבצעים את המכפלה בלויצ'יוויטה. ובדוט, טוב, זה סקלר, מן הסתם. אני מקבל פה משהו סקלר, אני צריך לקבל קונטרקשן, אז זה בעצם שווה לאחד חלקי שורש G, ואני לא אכנס לזה עכשיו. כל פעם שיש לנו שורש G זה ה... נו. VI, פסיק I. זה ראינו בשיעור הקודם. אז אני פשוט עושה לזה פסיק, כי זה סקלר. אני לא צריך לעשות את זה נקודה פסיק. כי אני רוצה לקבל שדה סקלרי בסוף. אז החיים נעים רק אחרי שבלבלתי אתכם והכבדתי עליכם, בעצם במשוואות מקסואל, החיים נעים יותר ויותר פשוטים. למעט יש דבר אחד שעוד לא דיברנו עליו. לפלסיאן. מה זה, דרך אגב, מה זה? כן, מה זה? כשאנחנו למדתם על זה, מה זה? מה המשמעות של זה? מה המשמעות הפיזיקלית של זה? מה? קורות של השדה. למה? אוקיי, יש לנו פה, מה זה בעצם? זה אומר בעצם, קח את V בנקודה X, X ועוד DX, ותוריד ממנו את V בנקודה X, אוקיי? זאת אומרת, קח את V בנקודה הזאת, ותוריד ממנו את V בנקודה הזאת. תחשבו על
אוס על מים, למשל, מים שזורמים בצינור, כל המים יש להם את אותה מהירות. אוקיי, אז אם אני בודק מה המהירות פה ומה המהירות פה, ואני מפחית אחד מהשני, מה אני מקבל? אפס. אבל אם לעומת זאת, המים הולכים ומאיצים, איך נגיד אני, נגיד הצינור נראה ככה. אוקיי? אז אני אקבל הבדל בין פה לפה, נכון? אבל אז יהיה לי את Y שיאפס את זה. סך כל, מה בעצם אני בודק פה? אני בעצם בודק פה כמה נכנס לי, כמה כמות חומר נכנסת לי לתוך אזור מסוים יחסית לכמה יוצאת ממנו. זה מה שאני בודק פה בעצם. כמה נכנס לתוך אזור מסוים פחות כמה יוצא. אם נכנס יותר ממה שיוצא, אז מצטבר שם חומר. זה חייב להיות נקודת ניקוז, אלא אם מדובר על גז למשל שיכול להידחס, אבל אם מדובר על מים למשל, או השדה האלקטרומגנטי שהוא לא דחיס, אז אם הוא נכנס לאזור מסוים ויותר נכנס מיוצא, אז יש שם נקודת ניקוז. אם לעומת זאת יותר יוצא מנכנס, אז מה יש שם? מקור. נקודת מקור, נכון. נקודת מקור, ברז, צפה בסוף, אבל כן, אלא אם מדובר על חומר דחיס, חומר דחיס כן יכול לשנות את ההתנהגות שלו. משוואות נאוויר-סטוקס, המשוואות שמתארות זרימת נוזלים, הידרודינמיקה, כל המשוואות שגורמות לזה שמטוסים טסים, שספינות שטות בים, שיש גלים, שמפלים מתנהגים כמו שהם מפלים, כל הדברים האלה, כל התופעות האלה, מגיעות פשוט מהמשוואה, מההנחה הזאת, ועוד F שווה MA. לוקחים את F שווה MA ואת המשוואה הזאת ביחד, מקבלים את משוואות נאוויר-סטוקס, והמשוואות שמתארות זרימה. וזה הכל מגיע מהדבר הזה, פשוט מהמשמעות של מה זה דיוורגנס. אוקיי, אז מה זה קרל? עיבוביות של המערכת. נכון. אם קודם אני בדקתי מה קורה לווקטור הזה יחסית למיקום שלו באותו ציר, עכשיו אני בודק מה קורה לווקטור הזה בציר ניצב. הדרך של לקבל הבדל בווקטור הזה בציר ניצב זה אם יש לי תנועה סיבובית, ואז זה מתנהג יותר חזק מזה. זה קרל. תנועה סיבובית, מערבוליות. למדתם את זה. יופי. אז מה זה? מה זה? לפלסיאן. זה גרדיאנט של דיוורגנט או דיוורגנט של גרדיאנט? שכחתי. מה זה לפלסיאן? לפלסיאן זה דיוורגנס של גרדיאנט. גרדיאנט, למה אני עושה גרדיאנט? לאיזה שדה? אז למה יש לי פה שדה וקטורים? זה בעצם יכול לעבוד רק בקורדינטות? אבל בקורדינטות כלליות אנחנו כבר לא יכולים להפריד את שלושת הצירים. אנחנו לא יכולים לעשות את זה. הדרך לעשות את זה, אז בואו נמצא את הדיוורגנס של הגרדיאנט. אם אני רוצה לעשות סתם לפלסיאן לשדה סקלרי. אוקיי? אגב, מה המשמעות אבל? סתם אני. מה קרה לי פה? אם אני רוצה לדעת לפלסיאן, מה אומר, אז בוא נדבר על זה, על הפלסיאן של שדה סקלרי. מה זה לפלסיאן של שדה סקלרי? אנחנו יודעים מה זה הגרדיאנט. גרדיאנט מוצא לי, אני לוקח את השדה הסקלרי, ואני מוצא לו את וקטורי השינוי.
ואז אני עושה לזה דיברגנס. אז מה זה לפלסיאן של שדה סקלרי? זה בעצם אומר שלקחתי שדה וקטורי, אבל הסתכלתי על הפוטנציאל שמייצר אותו. יש פוטנציאל שמתאר אותו, ואז בפוטנציאל הזה מצאתי את נקודות המקור ונקודות הניקוז. זה לפלסיאן. אז בואו נדבר שנייה אחת על הפלסיאן. אם אני רוצה לעשות לפלסיאן לשדה סקלרי, אני בעצם רוצה לבצע דיברגנס של גרדיאנט. סבבה, אני יודע לעשות את זה. זה בסך הכל אומר לקחת את הדבר הזה, את האיבר ה-I שלו, ולגזור אותו לפי I, שזה בעצם שווה ל-G-I-J, כי אני צריך להעלות את זה למעלה, פסי פסיק J. וזה אני עושה לו נקודה פסיק I. פה אני רוצה שזה יהיה וקטור, אני רוצה לעשות דיברגנס של הגרדיאנט. אז אני רוצה לקבל וקטור. אוקיי, וזה אנחנו יודעים למה שווה. ראינו בכל ה... לפי זה, אני יודע. אז זה שווה פשוט ל-1 חלקי G, שורש G, G-I-J, פסי, פסיק, J, פסיק I. הנה. אז עכשיו גם אין לי נקודה פסיק. אני לא צריך את הקריספל סימבול. ואתם יכולים להשתמש בזה בשביל לחשב את הלפלסיאן בקורדינטות, בכל קורדינטות שאתם רוצים. אבל במשוואת הגלים זה לא המצב. יש לנו פה שדה וקטורי. והייתם חושבים שכשאני עושה את הלפלסיאן הזה, אני בעצם עושה, ואני רוצה לדעת למה זה שווה, למה שווה האיבר ה-I של זה למשל, אז זה פשוט אומר לקחת את השדה הזה בתור שלושה שדות סקלריים. הייתם חושבים שאני צריך לעשות הדבר הבא. נכון? כי זה מה שאנחנו רגילים אנחנו עושים פעם ל-EX, פעם ל-EY, פעם ל-EZ, נכון? אבל זה לא נכון, כי צריך לגזור כמו שצריך. וכשאני גוזר פה משהו, אז יש לי פה, מתחבים לי פה כל מיני וקטורי בסיס. ואני חייב לגזור גם אותם. אז אני צריך לעשות את הנגזרת נכונה. זאת אומרת שאם אני רוצה לעשות לפלסיאן ל-E, זה בעצם אומר שאני רוצה לעשות נקודה פסיק, אני רוצה פעמיים לגזור את זה לפי נקודה פסיק פעם אחת J ופעם אחת נקודה פסיק K, אבל אני רוצה שיהיה לי פה וקטור, אז אני צריך להעלית את זה למעלה, G, J, I, K, E, I, נקודה פסיק J, נקודה פסיק K. זה בעצם, ראינו שאני יכול לכתוב את זה פשוט, זה בעצם להעלות את אינדקס ה... זה J, צריך להיות. זה בעצם להעלות את האינדקס של ה... של הנגזרת למעלה, אז אני יכול לכתוב את זה פשוט I נקודה פסיק J נקודה פסיק K. סליחה, לא, אם עשיתי את זה, אז שניהם שווים ל-J כבר. אז פעם אחת אני גוזר את זה ככה, פעם אחת ככה. טוב. אפשר להסביר מאיפה מגיע המעבר האחרון? שנייה אחת.
זה? כאילו אחים, כן, זה פשוט ההגדרה, לקחתי את הדבר הזה, והשתמשתי בהגדרה של להעלות אינדקס למעלה. הראיתי לכם את זה קודם, איך אני משתמש ב-G בשביל להעלות את הנגזרת. איפה עשיתי את זה? עשיתי את זה איפשהו, אני בטוח. מה זה? כשאחרי הנקודה פסיק. הנה. לא. כן, פה. הנה, אני מעלה את, את האינדקס של הנגזרת למעלה. אוקיי? אז תראו, קורדינטות ספריות, למשל, עם GIJ שווה, אנחנו יודעים, ל-1, 4 ריבוע ו-4 ריבוע סינוס תטא בריבוע, וכל השאר זה אפסים, אז אפשר לקבל שלפלסיאן בקורדינטות האלה, אני פשוט יכול להשתמש בזה, אני מקבל אז למה שווה הדטרמיננטה קודם כל? הדטרמיננטה למה שווה? R ברביעית סינוס בריבוע תטא, נכון? ועכשיו אנחנו יכולים להציב את זה. נגיד אני רוצה את I, אז אני רוצה את הראשון, אז זה רק את 1-1. אז הוא בסך הכל שווה, אני צריך לגזור אותו לפי 1, לפי R, אז אני גוזר אותו לפי R, ואז בחוץ אני פשוט מכפיל בשורש של זה, חלקי זה, אז זה בעצם שורש G זה 4 ריבוע סינוס תטא. אז ואני צריך לגזור אותו. טוב. לא משנה. אין לי כוח להתחיל להיכנס לזה. והג'י-איי-ג'י שאני מקבל זה 1, זה 4 ריבוע. ואז יש לי R למעלה, אוקיי. אז סך הכל אני מקבל 1 חלקי 4 ריבוע, דו בדו R, של 4 ריבוע, דו פסאי. דואר, זה האיבר הראשון, ועוד, ואז האיבר השני, אני צריך לגזור לפי תטא, אז הנה, פעם אחת אני גוזר את זה, ופעם אחת אני גוזר את זה. אז קודם כל אני שם 1 חלקי G, ואז מכפיל בזה, אז אני שם 1 חלקי 4 ריבוע סינוס תטא, ואז אני גוזר, בגלל הפסיק I אני עושה דו לדו תטא, ואז בפנים יש לי שורש G, G-I-J, אז אני לוקח את ה-4 ריבוע הזה, מצטמצם, אז נשאר לי רק סינוס תטא דו פסאי לדו תטא, ואז האחרון, בדיוק אותה שיטה, אז עכשיו לא נשאר לי כלום, אז זה 1 חלקי 4 ריבוע סינוס תטא בריבוע, דו לדו פי, ואז בעצם עוד פעם, לא, גם בחוץ, אז זה יוצא החוצה, זה יוצא החוצה מהנגזרת, אז נשאר לי פה רק זה. מה שווה? ועוד. לא ראיתם? זהו, אז ממש בקלות קיבלנו את הלפלסיאן של קורדינטות ספריות, ואני לא יודע מי מכם ניסה פעם להגיע לזה
בצורה רגילה, שגוזרים את X, Y ו-Z, כל פעם זה זוועה. מה? כן, פה זה ממש פשוט. אז אפשר להעריך את, את הכוח שנותן לכם, שנותנת לכם גיאומטריה... אפשר עוד פעם להסביר? מה? אפשר עוד פעם להסביר. תציב את זה פה. אני צריך את ה-GIJ למעלה, אז מה אני צריך לעשות? שתי גמות כאילו? לא, זה אחד חלקי פשוט. כי זה וקטור, כי זה מטריצה... הופכית. כן, אלכסונית. אז המטריצה ההופכית של האלכסונית, זה נורא פשוט. למה יוצא לנו שזה הכל אלכסוני? כי אנחנו עובדים פה במערכת צירים שהיא מה? אורטונורמלית. מערכות הצירים שלנו הן אורטונורמליות, אז הכל יוצא לנו אלכסוני. ברגע שלא עובדים עם מערכות אורטונורמליות, החיים פחות כיפים. אבל לפעמים אין ברירה. טוב. כל מה שדיברנו עכשיו, דיברנו על מערכת צירים קרטזית, או מערכות צירים שונות, אבל בעולם אוקלידי. העולם שלנו עד עכשיו היה אוקלידי. זאת אומרת, הגיאומטריה שלנו היא שטוחה. הנה, בשביל הבחור שלך. אוקיי? אנחנו בעולם שטוח. ישנם מרחבים שהם עקומים. כשהמרחב עצמו עקום, אז החיים נהיים פחות, אנחנו לא נתעסק בזה, אבל זה מה שעושים בתורת היחסות הכללית. תורת היחסות הכללית אומרים, אוקיי, למדנו את כל הסיפור הזה של מערכות צירים, עכשיו איך אני מתאר מערכת צירים בעולם עקום? מה זה עולם עקום? למשל, פני כדור. שטח של כדור הוא עקום, וזה לא משנה... כמה קטן, כמה אזור קטן מהכדור אתם לוקחים, הכדור הוא עדיין עקום. מה זה אומר שהכדור עקום? אתם לא יכולים לקחת דף נייר ולשים אותו על פני כדור בלי לקבצ'ש אותו. אוקיי? תצטרכו לקבצ'ש אותו קצת. אין לנו מיפוי שמעביר לנו מאחד לשני. בייגלה לעומת זאת, טורוס הוא שטוח. אני יכול לקחת נייר ופשוט לשים אותו עליו בלי שאני צריך לקמת, אוקיי? בכדור זה לא המצב. אז העולם שלנו, היקום שלנו, הוא לא שטוח, כי גרביטציה מעקמת את המרחב. וזו תורת היחסות הכללית של איינשטיין. זאת אומרת, לקחת את כל הכוח שדיברנו עליו עד עכשיו, ולעבוד עם מרחבים שהם עקומים. במרחבים עקומים, העתקה מקבילה כבר לא שווה לאפס. אם אני לוקח וקטור ומזיז אותו במרחב עקום, אז תחשבו שאני משתמש בקורדינטות קרטזיות, אבל במרחב עקום. אז הקורדינטות משתנות. אז אם אני לוקח את הוקטור ואני מזיז אותו, אז הערכים שלו השתנו לא בגלל שעכשיו אני משתמש בוקטורי בסיס שונים, אלא בגלל שהמרחב עצמו השתנה, ופתאום מה שהיה סנטימטר פה הופך להיות שתי סנטימטר פה. הגודל עצמו השתנה, הוא כבר לא אינווריאנטי. על ידי העתקה מקבילה, אני יכול לזהות האם מרחב מסוים הוא שטוח או עקום. ואז אנחנו מתחילים לדבר באמת על, על איך מודדים מרחב עקום, ואיך אני מבצע סיבובים קטנים במרחב, אני יכול לקחת וקטור, לקחת אותו למעלה, לקחת אותו הצידה, לקחת אותו למטה, ולהחזיר אותו לנקודה שממנה התחלתי. והוא לא יחזור אותו הדבר, הוא יחזור באיזושהי זווית. בגלל ש... תחשבו על זה ככה.
אוקיי, נגיד יש לי את הוקטור, נגיד יש לי וקטור פה שמצביע, אני נמצא על, יש לי כדור, אני נמצא על על הקו המשווה שלו, ויש לי וקטור שמצביע למעלה, מצביע צפונה. אני לוקח את הוקטור הזה ומסיע אותו עכשיו לקוטב הצפוני. עכשיו אני מוריד אותו ב-90 מעלות הצידה חזרה לקו המשווה, ואני שוב מחזיר אותו לנקודה ממנו התחלתי. לאן הוקטור עכשיו מצביע? נכון. הוא מצביע מזרחה. אז התחלתי מוקטור כזה, עשיתי איתו סיבוב במרחב, חזרתי לנקודה שממנה התחלתי, והוקטור לא מצביע לנקודה, הוא לא אותו וקטור, הוא השתנה קצת. והשינוי הזה מראה לי שהמרחב שלי הוא עקום, הוא לא ישר. אוקיי? אז העקמומיות של המרחב מתוארת על ידי איזשהו טיול קטן שאני עושה, טיול אינפיניטסימלי, אבל טיול שאני עושה. אוקיי? זאת אומרת, אם אני מסתכל על כל, בכל נקודה, מערכת הצירים יכולה להיות אוקלידית או קרטזית, אבל היא מערכת צירים קרטזית שונה כפונקציה של המרחב. התיאור של המשוואה הזאת, שאני עושה הגיאודסי כזה, הדרכים השונות שאני עושה, זה מה שמביא אותי לתורת היחסות הכללית בסופו של דבר, ולהשפעה של גרביטציה, שגרביטציה משנה את זה. אבל כל הדברים האלה, הם לא מעניינים אותנו. הטנזור שמתאר את זה בסופו של דבר, זה איזה טנזור, אני הולך בכיוון J, הולך בכיוון K, ואז אני חוזר בכיוון K, חוזר בכיוון J. כלומר, אני גוזר קודם J ואז K, פחות אני גזרת בכיוון K כפול J, אוקיי? אני עושה את הנגזרת הבאה. אתם לא רואים עכשיו. אני בעצם עושה נגזרת בכיוון J, נגזרת בכיוון K, פחות נגזרת בכיוון K, נגזרת בכיוון J. והדבר הזה, זה נותן לי את הריימן טנזור. וזה בלגן שלם, והריימן טנזור הוא הקרבצ'ר, הוא אומר לי מה הקמומיות, ובו משתמשים כדי לתאר את כל, את כל הדברים, אבל תורת היחסות הכללית נמצאת פה, ואז מקבלים את משוואת השדה של תורת היחסות הכללית, עם הטנזור האנרגיה, איך טנזור האנרגיה משנה את המרחב, ומזה מקבלים את הכל. בתכלס יש לכם עכשיו את הכלים ללמוד תורת היחסות הכללית. יש לכם את כל הכלים שאתם צריכים. מבחינה מתמטית, אתם יכולים עכשיו לעשות את זה. אבל אנחנו לא נתעסק בזה, כי אנחנו מתעסקים במרחבים שטוחים כרגע. כדאי לדעת את זה, למקרה שתצטרכו לתכנן חללית שתטוס לחור שחור. אוקיי? אבל עד שזה יקרה, בואו נשאר במרחבים שטוחים. אז מה אנחנו רוצים לעשות, להזכירכם? אנחנו רוצים לקחת את משוואות מקסואל, ואנחנו רוצים להעביר אותם לקורדינטות כלליות, ואז נעביר את כל השינוי בחומר, את כל השינוי בחומר לקורדינטות, אוקיי? כדי שנוכל לשלוט בתנועה כרצוננו, ואז כל מה שאנחנו צריכים זה רק לבחור טרנספורמציה, ואז נמצא איזה חומר עושה את זה. אז משוואות מקסואל כדלהלן, בקורדינטות קרטזיות, סבבה? ופשוט נכתוב את זה בעזרת כל הכללים שלמדנו. אז במקום לכתוב את זה ככה, אני יכול לכתוב אותם בצורה הזאת.
קצת מעצבן שג'יי משמש פה לזרם, אבל זה... ככה זה בחיים, ככה זה בחיים. החלטנו שלא מספיק מבלבל עד עכשיו, אז תמיד אפשר להוסיף עוד קצת. אם אני בחומר, אז במקום E אני כותב D, ובמקום B אני כותב H, נכון? אני יכול להגדיר את B, I, להיות HI חלקי מ-U0, ואז אני בחומר. סליחה. אני אוהב את ה-U0, ה-U0 לא עושה לי כיף. אם אני רוצה להעביר את זה, לחומר, איך אני אסביר את זה בצורה פשוטה? כל מה שאני צריך לעשות זה להחליף פה, אני רוצה פה שיהיה לי D, אוקיי? ופה צריך להיות לי H, נכון? ואז אני מקבל את משוואות מקסוול בחומר. בדיוק, ואז יש לי אפסילון, אבל אפסילון הוא טנזור. אז אם אני מגדיר את D, I, להיות אפסילון 0, אפסילון I, J, E, J, ואת B, I, להיות מיו 0, מיו, I, J, H, J, זה ההגדרה של D ושל ה-displacement, איך אני מגיע לזה, אני פשוט מכפיל את זה ב... בטנזור הפרמיביליות ופרמיטיבי, פרמיביליות ו... איך קוראים לשני? סוספטיביליות ופרמיביליות, כן, מה? פרמטיטיבי, לא משנה, אפסילון ומיו, אפסילון ומיו הם הטנזורים שלי, ואני רואה שאני ככה יכול להציב אותם, אז אם אני בסך הכל דואג תמיד שאפסילון איי ג'יי שווה למיו איי ג'יי, שווה, ותסתכלו קצת, לשורש ג'י כפול ג'י איי ג'יי, הדבר הזה בעצם מעביר לי את הסיבוכיות מהחומר, אז אני עובר ממצב שהמשוואות הן בחומר למשוואות בוואקום. כי את כל מה שיש לי באפסילון איי ג'יי, אני פשוט מכניס לתוך הג'י. ובעצם זה הדבר הכי חשוב.
כי זה אומר בעצם שאם אתם רוצים שקרני האור יעשו איזשהו מסלול משוגע, ולא משנה איזה, ואתם רוצים לדעת למה צריך להיות שווה מיו כפונקציה של XYZ, ולמה צריך להיות שווה אפסילון כפונקציה של XYZ במקום הזה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה למצוא את הטרנספורמציה שמעבירה אתכם ממערכת צירים קרטזית למערכת צירים החדשה, ולחשב את GIJ. ואז אתם מקבלים את האפסילון ואת המיו שרציתם. ובגלל זה נתתי לכם שיעורי בית לחשב GIJ של משהו כרצונכם, כי זה בדיוק הדבר הכי חשוב שאתם צריכים לעשות. זה בעצם המשמעות של כל השני שיעורים האחרונים. זה שמיו ואפסילון שווים, זה משהו שקורה הרבה, כאילו, זה לא איזה תנאי מאוד מקביל? כן, זה תנאי מקביל. תראו, גם אתם לא באמת יכולים לעשות כל מה שאתם רוצים. למשל, נגיד אתם רוצים לעשות, אני צריך לחשוב על זה, האם יכול להיות מיפוי כזה, למשל שקרן אור אחת עושה ככה וקרן אור הזאת עושה ככה, שנוצר קרוסינג בין קרניים. אני לא בטוח שהמיפוי הזה קיים, צריך לראות אם יכול להיות קרוסינג או שלא יכול להיות קרוסינג. אני חושב שלא משום מה, אבל צריך לבדוק את זה. בכל מקרה, זה מה שרציתי לספר לכם היום. אז גמרנו בשני שיעורים, מה שבדרך כלל לוקח לי ארבעה. זה יפה, אנחנו שוברים שיאים פה. שנייה, לא רציתי לסגור אותם, אתם עדיין שומעים אותי בבית? כן, כן. אוקיי. אז בגדול, זה הכל. אני אפסיק את ההקלטה. אז צריך לעשות את כל השיעורי בית שנתתי לכם. אני מצפה לראות אותם שבוע הבא. מוגשים יפה.